נבחרת ישראל שוב מנצחת בלרוס בדקה ה-90 בתוספת הזמן, ניצחון 1-0 מתוק מאוד, שהוא הכל חוץ מניצחון מרשים. במשחק ביתי שציפינו לראות את הנבחרת משחקת משמעותית הרבה יותר טוב, אנחנו היינו תלויים בהרבה מאוד מזל בדקות הסיום, אבל לפחות עדיף לסקר את המשחק אחרי ניצחון כזה ולא אחרי איבוד נקודות. ואחרי ההייפ ושאר הניצחון המתוק הזה צריך גם להגיד את האמת, והאמת לא תפתיע כנראה אף אחד מכם. אנחנו נראים לא טוב ולא מצליחים לייצר התקפה יציבה באיזושהי צורה, ולא מצליחים לתת את הכדורים לשחקנים הנכונים במקומות הנכונים. מעט החלטות באופן עקבי לא טובה, כמו הניסיונות הבלתי פוסקים והלא מובנים לנסות להגביה כדורים לרחבה מהצד הימיני שלנו, שבצד השמאלי, בגלל שאוסקר גלוך משחק הרבה יותר בצד שמאל, יותר קרוב למנור, דיברנו על זה המון פעמים כאן, על כמה הוא אוהב לשחק דווקא באזור השמאלי, והוא ומנור נמצאים באזור השמאלי, גם במידה והוא עלה לשם, אז זה השחקנים שאנחנו מרימים אליהם את הכדור. מול הגנה בלרוסית גבוהה, מן הסתם שגלוך, סולומון ואף אחד אחר שהוא לא אולי שון וייסמן במקרה כזה או אחר, שהוא גם לא גבוה באופן יוצא דופן, יוכלו להגיע לכדורי הגובה האלה בכלל בשביל לייצר מהם מצב מסוכן. וזה משהו אגב שאנחנו רואים לאורך כל הקמפיין, זה ממש לא ייחודי רק למשחק הזה, וראינו את זה גם במשחק שעל פניו שיחקנו טוב מול רומניה. אנחנו מגיעים לשלב האחרון שבו צריך לעשות את התנועה הנכונה, למסור את הפס הנכון, ופשוט לא מצליחים לעשות את זה. חלק גדול מזה לדעתי כי יש לנו דחף לא מובן לי ללכת רק על האגף הימיני בתחילת משחקים ולא על האגף השמאלי, אולי בשביל להוריד עומס מהאזור של מנור, כי יש עליו בדרך כלל הרבה מאוד תשומת לב והרבה עיניים, והאגף הימיני שלנו אין מה לעשות, משמעותית פחות איכותי מאשר האגף השמאלי, והרבה זמן לא ראיתי זוג שחקנים כל כך לא מסונכרן כמו שראיתי את דסה ויחזקאל במשחק האחרון. הם נראים כאילו הם לא מדברים את אותה שפה, וכל אחד לא מבין מה השני מנסה לעשות בשום שלב. עכשיו, דסה קיבל הרבה מאוד ביקורת לאחרונה והוא ממשיך לקבל, וחלק גדול מהביקורת באמת מאוד מוצדק, וגם אני דיברתי על זה בסרטון הקודם אחרי המשחק מול רומניה, וגם במשחק האחרון הוא עשה הרבה מאוד חורים באגף הימיני, אבל אני לא חושב שזאת לדעתי הוראה של מאמן, כי דסה במשחק הזה שיחק בכל המגרש. הוא היה בצד השמאלי, הוא היה במרכז, הוא לפעמים עלה כמו חלוץ שני לצידו של וייסמן, אבל קשה להתעלם מהעובדה שכל המצבים של בלרוס במחצית הראשונה הגיעו מהעמדה שלו. שימו לב כאן איך הוא שומר שחקן שהוא אמור ללוות אותו ולהמשיך איתו, אבל משום מה, במהלך הכי פשוט שיש, בלרוס מצליחה תוך נגיעה אחת אחרי קבלת החלטות מוזרה מאוד של דסה פשוט לעזוב את השחקן שלו וללכת לשחקן שהוציא את החוץ, אני לא יודע למה, ולהשאיר אותו לבד במצב שבסופו של דבר למקין מרחיק לקרן, וזה העמיס מאוד על למקין וגם על גלאזר במהלך המחצית הראשונה. כמעט כל התקפות היו מהאגף שלו, ובחלק ההתקפי הוא כן הצליח להכניס אחלה כדור כאן לדור פרץ, ועשה עוד מהלך אחר כך באגף, וממש לא כל הפעולות שלו היו שליליות במהלך המשחק, אבל פשוט בחלק ההגנתי אין מה לעשות, זה יצר כמות אדירה של בורות והרבה מאוד לחץ על ההגנה ועל למקין. ומכאן בוא נעבור למשהו טיפה יותר חיובי, כי אחרי כל כך הרבה משחקים אנחנו סוף סוף לא סופגים. זה לא היה בגלל משחק הגנה גדול, והיינו יכולים לספוג במשחק הזה במחצית הראשונה, גם בלרוס הייתה יותר טובה מבחינת איכות המצבים שלה, אבל גלאזר עשה עבודה מצוינת בשער וחזר לעצמו אחרי הטעות במשחק הקודם, תיקן את מה שהוא עשה במשחק הקודם. למקין היה במחצית ראשונה חלשה, אבל במחצית שנייה היה כבר עם נוכחות הרבה יותר טובה. ויטור, היה לו כמה טעויות במהלך המשחק, אבל שוב, גם מאוד מאוד קשה לחוליית הגנה, בטח של למקין וויטור נשארים לבד כמעט לחלוטין, על שטחים אדירים. מאוד קשה לסגור התקפות מתפרצות בצורה הרמטית. הם עשו עבודה לא רעה, ובסוף, בשורה התחתונה, לא ספגנו. אז לפחות זה באמת כל הכבוד להגנה שלנו. דור פרץ במשחק הזה היה לדעתי חלש ולא הורגש, לא היה לו איזושהי פעולה טובה במהלך המשחק שאני יכול לזכור ולציין אותה באופן חיובי. נטע לוי, משחק שני ברציפות, תענוג לראות אותו במרכז השדה. בשלב מסוים הוא יצא כי כבר הלכנו all in על התקפה, אבל באמת שחקן, אולי בשני המשחקים האלה, השחקן הכי טוב והכי יציב בנבחרת. ומכאן הגענו לחלק הקדמי, ולא במפתיע, הבעיה הכי גדולה שיש לנו בנבחרת זה עדיין עמדת החלוץ, שהרבה ביקרו את שון וייסמן על המשחק אתמול, אבל אני חושב ששון וייסמן עשה, בהתחשב בנסיבות, עבודה לא רעה בכלל. קודם כל הוא הכניס שני כדורים נהדרים, אחד כדור אחד למנור סולומון שהוביל למצב אולי הכי טוב שהיה לנו במשחק, ועוד כדור מצוין לשגיב יחזקאל שבעט ישירות לידיים של השוער, שבקלות יכל להיגמר בתור בישול, אבל זה בדיוק המהלכים שכשאתה לא חד בתור חלוץ אתה צריך לעשות, לתת את האקסטרה פס ולאו דווקא ללכת ולקחת את הכדור ראש בקיר. ובמובן הזה אני לא מאשים את וייסמן בכלל שהוא לא הגיע חד למשחק, הרי בסופו של דבר זה לא אשמתו שהוא לא משחק בקבוצה, זה אשמת המאמן ששם אותו בפוזיציה הזאת, כי הרי גם אם היו שמים אותי ואומרים לי עכשיו תתלבש, אתה פותח בנבחרת, כושר משחק לא כושר משחק, פציעות לא משנה מה, הייתי עושה הכל ועולה למגרש. הבעיה היא ששמו אותו בפוזיציה שקשה לו מאוד להצליח בה, וראינו את זה לאורך המשחק שהוא לא חד כי הוא פשוט לא נמצא בכושר, למרות שאני אתן דעה שאולי קצת לא פופולרית, אבל לא משנה איזה חלוץ היה משחק בנבחרת ישראל, אפילו ערן זהבי היה מאוד מאוד מתקשה בשני המשחקים האחרונים של הנבחרת, פשוט כי הכדורים לא מגיעים אליהם, לא בפוזיציות הנכונות, לא בטיימינג הנכון, אנחנו לא מפעילים את החלוצים שלנו בכלל, שזה מוביל אותי לשני השחקנים שצריכים הכי הרבה להפעיל את החלוצים שלנו וצריכים לייצר לנו הכי הרבה התקפה, שזה כמובן אוסקר גלוך ומנור סולומון. אם תסתכלו על מפות החום שלהם, וגם כל מי שראה את המשחק רואה שגם
מול רומניה וגם המשחק הזה משחקים מאוד קרוב אחד לשני בצד השמאלי. רוי רביבו גם כן מגיע הרבה פעמים למעלה ומגיע הרבה פעמים למעלה ולאמצע, וזה יוצר מצב שבו כולם משחקים על מטר רבוע בערך ומנסים לייצר התקפה בלי שיש תנועה יותר מדי, וכולם רוצים את הכדור לרגל, וזה יוצר התקפה כל כך תקועה, כי מצד אחד או שאנחנו משחקים על האגף הימיני שלנו או שאנחנו מעמיסים כל כך הרבה שחקנים על האגף השמאלי שאתה כבר חונק את השחקנים. הרי שחקנים יצירתיים אתה צריך לתת להם קצת ספייס, קצת מקום בשביל לעשות את המהלכים שלהם, כי בסוף שלמנור ולגלוך היו שטחים באמת לעשות דברים יפים במהלך המשחק הזה. הבעיה שלא היה להם הרבה שטחים בכלליות, וישראל לא מוצאת פתרונות לזה, וזה לא קרה רק במשחק הזה נגד בלרוס, זה קרה במשחק הקודם שהיינו צריכים לנצח אותו במזל גדול בקרן בדקה ה-90 ומשהו, וזה קרה מול אנדורה שהיינו צריכים יכולת אישית מדהימה של מנור בשביל לנצח את המשחק, שמנור בינתיים חייב להגיד את האמת גם החמיץ המון במהלך הקמפיין הזה עד עכשיו, נקווה שהוא יחפה על זה במשחקים הבאים. אבל בסוף המצטיין שלי זה שחקן אחד ושמו עומרי גלאזר, כי בלעדיו ובלעדי היכולת שלו, במיוחד אחרי מה שקרה במשחק הקודם, לא היינו מגיעים בכלל למצב בדקה ה-90 שאנחנו יכולים לנצח את המשחק. וכיף לראות שחקן כמו קניקובסקי, שחקן צנוע, באמת ראיתי את הרעיון שלו אחרי המשחק, איזה כיף לשמוע אותו מדבר, מתראיין בצורה הכי מחוברת לקרקע שיש, באמת תענוג לראות את זה. טוב לי היה שננצח את המשחק הזה ולעשות את המיטב שלי, גם אם לא הייתי מפקיע היום, כולם עשו את העבודה מההגנה להתקפה, אנחנו חלק מקבוצה ומדינה שלמה, ושכולם באים ורוצים להוכיח, זה התוצאות. אז זה התוצאות, והתוצאות הן שלמרות שישראל מציגה יכולת לא טובה לאורך 5 משחקים מתוך 6 המשחקים עד עכשיו בקמפיין, אנחנו עדיין מקום 3 מרחק נקודה סך הכל מרומניה שמנצחת את קוסובו, ונכון לרגע זה עדיין חסר לנו איזשהו ניצחון גדול כדי לשבור שוויון כאן. רומניה ניצחה את קוסובו אתמול 2-0 אחרי שקוסובו הייתה ב10 שחקנים, וקוסובו יכולה לקחת נקודות, ראינו, לכל נבחרת בבית הזה. בלרוס יכולה לקחת נקודות לכל נבחרת בבית הזה, אי אפשר לזלזל באף קבוצה, באף משחק ובאף ניצחון, גם אם הוא נעשה בשיניים. ולפחות אנחנו בימים שבהם אנחנו יכולים להגיד שהנבחרת לא משחקת טוב, אבל יש לה הרבה אופי והיא מצליחה לקחת את הנקודות, זה כבר משהו שלא יכולנו להגיד בעבר. אז זה כבר איזושהי נחמה מסוימת, למרות שהיכולת לא טובה, אנחנו עדיין יכולים, וחלום היורו לא מתקרב, אנחנו לא עם הניצחון הזה של בלרוס התקרבנו ליורו 2024, אלא לא התרחקנו, בוא נגיד את זה ככה. כי זאת הייתה התוצאה המצופת מאיתנו, לנצח את בלרוס בבית, ובסוף השגנו 6 נקודות נגד בלרוס, למרות שבשני משחקים נגדם הם יכולים להרגיש מאוד מאוכזבים מכך שהם לא לקחו נקודות, במיוחד אחרי הכמות מצבים שהם החמיצו במהלך המחצית הראשונה. ולגבי ההמשך באוקטובר לשני משחקים מול שווייץ וקוסובו, להגיד לכם את האמת, האם אני אופטימי או לא, מצד אחד אני רוצה להיות אופטימי, מצד שני אני עדיין קצת פסימי, כי למרות שהיה לנו הזדמנות גדולה נגד רומניה, לא לקחנו אותה עם התוצאת אקו שם, למרות היכולת הטובה, נגד שווייץ בבית יהיה משחק לא פשוט, ואנחנו נהיה חייבים לנסות לפחות להיות תחרותיים. ראינו שזה אפשרי אצל נבחרות אחרות, אין שום סיבה שאנחנו אצלנו בבית לא נעשה להם לפחות חיים קשים מאוד, ונתקרב לייצר נקודות נגד השוויצרים, כי בינתיים במשחקים כאלה בשנים האחרונות לא הצלחנו בכלל לייצר נקודות, כי אנחנו בקושי מצליחים לנצח בקלות, נקרא לזה, את היריבות שאנחנו עדיפים עליהם בפער. אם אני מסתכל על הסגל של הנבחרת, כמובן שיש פה חוסרים, כולכם יודעים בדיוק מי, ואני לא צריך להסביר שוב ולהסביר ולהעלות שוב את השמות. וגם מבחינת החילופים אתמול, אני לא מבין למה שחקן כמו טייב אריבו, ואני מעריך אותו מאוד בתור שחקן, למה הוא עולה לפני דין דוד? מבחינת כושר משחק אני מדבר, נטו כושר משחק. הרי אין פה איזה שהם הבדלי רמות גדולים בין טייב אריבו לדין דוד, לשון וייסמן, ואני לא חושב ששחקן שאין לו כושר משחק טוב, אלא אם כן באמת אין איזושהי ברירה אחרת, כמו שקרה באגף הימיני עם אלי דסה וסגיב יחזקאל, לא חושב ששחקן שלא בכושר משחק צריך לפתוח בנבחרת. המטרה של הנבחרת ישראל זה שהשחקנים הכי טובים בכושר הכי טוב יקבלו את חולצת הנבחרת וייצגו אותנו, אבל זה ההחלטות של חזן, הוא הולך איתם, ולפעמים צריך גם קצת מזל, קצת תחת מה שנקרא בכדורגל, ואת זה יש לנו לפחות בינתיים בקמפיין הזה, נקווה שנוכל לקחת את זה גם למשחקים הבאים, כי בסוף אנחנו חוקים כאן 4 משחקים מאוד מאוד חשובים, שלאחריהם אנחנו יכולים להפיל ישירות ליורו. זה לא רחוק, אבל אנחנו צריך לייצר איזשהו ניצחון לא צפוי או נקודות לא צפויות בדרך, בין אם זה רומניה, שרומניה זה אולי לא ניצחון שהוא לא צפוי, אבל זה משחק מאוד קשה גם בבית, או נבחרת שווייץ, להוציא בנו נקודות בבית כדי לשבור את השוויון הזה שיש בינינו לרומניה. אז נתראה בחודש שבא במשחקים נגד שווייץ וקוסובו, ועד אז, אל תשכחו לפרגן בלייק, להירשם לערוץ, לפתוח את הפעמון לעוד תכנים. תודה רבה שצפיתם חברים. יאללה ביי.